שלום לכן, ברוכות הבאות לשתי גדות. אהלן גונן, יפה מספר... אחד. אחד. אונו. נדבר על זה, אנחנו נרגשים אחרי חילוץ ההירוי של ארבעת החטופים בחיים בשבת האחרונה. במבט צר מאוד, החיים לא הוגנים, כי שוב, כל מה שחשוב קורה בשבת. אני כמעט האחרונה לדעת, אבל אם שמים אותי בצד, אנחנו נדבר על המתח שנמצא סביב עסקת חטופים. גונן יכתיר את הלוזר הגדול של דורנו, לא פחות. וברמה האישית אני אביא את האקדח המעשן של תחקיר מירי רגב, עם הסיפור האישי שלי בהקשר הזה, וגונן יספר על התקיפה נגדו אתמול במחאה, ועל התביעה שהגיש נגדו ראש הממשלה. להלן, נתבע מספר אחד. הולך להיות מעניין, מוזיקה ונתחיל. יאללה. כן, שאלת אותי מקודם איך שומרי שבת ידעו. נכון, איך. שזה, אין על העם שלנו. זה היה כל כך מחמם לב לראות שמיטב חבריי סיפרו על נהגים שעצרו לידם, הם היו בדרך לבית כנסת או חוזרים לבית כנסת, נהגים עצרו לידם, פתחו את החלון של זה, ואומרים שמעתם? העבירו את הבשורה. חברים שגרים בבניינים רבי קומות, קיבלו את ההודעה במעלית או בלובי עם כתב יד של... היה נראה שמדינה שלמה נאחזה סוף סוף במשהו אחד טוב שאפשר לשמוח עליו. בלי מחלוקות, כן. כן, ממש. ברגע אחד ש... אצלי באופן אישי, הבת שלי הלכה ברחוב, ואישה זרה עצרה אותה ואמרה לה, לכי הביתה, תגידי לי אבא ואמא, ואמרה לה את השמות, תשנני את השמות, ובת שלי פרצה הביתה בצהלות שמחה, וכך שמעתי. אבל נדהמתי לראות שגם אחרי הפעולה הצבאית המוצלחת, עדיין, אתה וחבריך, התייצבתם בכיכר תחת הכותרת, תחת המילים... רק עסקה. המילה רק הייתה אתמול נוכחת גם בשיח, ברעיונות, וגם mm -hmm. בשלטים, וגם בתביעה שהועלתה מהשטח. כן. אני אומרת, בסדר, אפשר להמשיך לקדם עסקה, אבל כשאנחנו רואים שגם לחץ צבאי עוזר, להמשיך להתאפס ברק, הוא איזה אירוע לא, לא בוגר, שלא מבין את המציאות. עכשיו, יש לי כמה הערות על הרעיון הזה של עסקה. כן. אחד, רק ביום חמישי ראינו. סינואר, סתם את הגולל. סינואר הוא זה שדחה עסקה והודיע שאת העסקה הכי נדיבה של נתניהו, שאתם ניסיתם ללחוץ על נתניהו אה, לקחת אותה, בטענה שבימים בתוך הממשלה שלו לא, לא מאפשרים לו לקחת אותה, בכלל סינואר הוא זה שאומר, לא מעוניין. זהו זה שביום חמישי האחרון דחה את העסקה, אה, כך על פי פרסומים. והדבר השני הוא, האם האנשים שראינו עכשיו משתחררים, היו משתחררים בכלל בעסקה? אנחנו, לא עלה על הפרק עסקה כוללת, אלא עסקה מדורגת. גברים בריאים, שאינם קשישים ולא חולים, היו משתחררים אחרונים אם בכלל. שלומי, אדריי, ארמוג, היו נשארים... נרקבים, עד הסוף של הסוף של הסוף, אם בכלל משתחררים, כי כשאנחנו מדברים על עסקאות, אנחנו מדברים קודם כל על החלשים ביותר, על הקשישים, על הילדים, על הנשים, על החולים, אלה שצריכים תרופות, אלה שלושה גברים בריאים. נועה, שהפכה להיות סימבול לאומי, שכל העיניים, לא חושבת שיש מישהו בעולם אי פעם, שכל כך הרבה אנשים התפללו למענו, כן, לנועה בת ליאורה, כל כך הרבה לבבות פ, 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 פעמו את השם נועה ארגמני. יכול להיות שסנואר מבין את המשחק הזה, ודווקא אותה היא בשיר האחרונה, כן? היא הלכה לנו לאיבוד, היא מתה, אנחנו לא יודעים איפה היא כדי להשיג יותר. דווקא כשאנחנו רואים עסקאות, פעולות כאלה מוצלחות, אתם אלה שצריכים להגיד, תהיה עסקה מזל טוב, יהיה לך הצבאי מזל טוב. ללכת לרחוב ולהמשיך לצעוק רק עסקה? למה? כי אני חוש... על מה שאני מבינה זה שמה שעומד בסוף בבסיס, זה איזה מין תביעה ילדותית כזאת, יש אבא ואמא, אבא ואימא. גם אתה לפעמים אומר את זה. יש לי ממשלה, ממש... אליה אני אבל לפעמים, אתה יודע, יש איזה רגע של התבגרות, כשאתה מבין ששני המטאורים הגדולים האלה בחיים שלך, האבא והאימא, שמזינים אותך ומרגיעים אותך כשאתה בוכה, הם לא יכולים הכול. לפעמים נשרף הבית, אתה מסתכל על ההורים שלך ואתה אומר, אוקיי, הם בני אדם. הם לא יכולים הכול, מי שיכול זה מי שהבעיר את הבית. ואת אותן אנרגיות, וזו לא פעם פרמ�שה שאני אומרת, הייתם מפנים לחמאס, דרך מדינות העולם, לכו להפגין נגד שגרירויות זרות, להפעיל לחץ בינלאומי על חמאס, לבודד את חמאס, לא להעביר להם סיוע, לא להעביר להם אה, אה, תקציבים לאוכלוסייה שלהם, שהאוכלוסייה שלהם ת, תלחץ אותם. אתם לוחצים את האזור הלא נכון, אתם לוחצים את הממשלה, שאני לא בעדה, אנשי צריכה לעוף הביתה, אבל הממשלה שרוצה ומסכימה להסכם, ומי שדוחה את ההסכם ומטרפד אותו זה ח כממשלה שבהכרח רוצה הסכם, משום שבתוך ממשלת ישראל יושבים גורמים שלא רוצים הסכם. ואני, מה קורה בפנים? אני לא יודע. אני לא יודע, פרסומים וזה. בסופו של דבר, זו ממשלה שעצרה עסקה שהחזיר החטופים חיים. היום אנחנו מסתכלים במונחים סטטיסטיים. במונחים סטטיסטיים, רוב החטופים החיים חזרו בעסקה. רק שבעה חזרו במבצעים, ואנחנו יודעים שיש גם לפחות 18 חטופים. שנהרגו מאש כוחותינו. אז uh, תוך כדי המהלכים האלה, אם לא יותר. אז אני אומר, אז אם אנחנו יודעים שעסקה היא זו שמחזירה, מדינת ישראל עצרה את העסקה הזו מכל מיני סיבות, היום, מה שאז, בוא נגיד, על הסיבות שאז טרפדו את העסקה, היום מוכנים לקבל את זה בשתי ידיים ולא מקבלים. Uh, אני לא מדבר עם סינואר, סינואר הוא לא בן שיח מבחינתי, סינואר הוא איש מת. שהיה צריך למות כבר קודם, וכרגע, נגיד, שעון החול, אני מקווה מאוד, ששעון החול ב בחיים שלו הולך ואוזל. אני מקווה שזה יקרה אה, מהר ככל הניתן. אני לא פונה לסינואר, אני לא פונה לאף אחד. לי יש ממשלה, אני פונה לממשלה שלי, ואני אומר לך שהתחושה שלנו, ואת יודעת, אם מישהו ישכנע אותנו אחרת, אז הלוואי. בממשלה שלנו יושבים גורמים שאומרים, אנחנו מעדיפים כרגע מלחמה כוללת, אנחנו מעדיפים לכבוש את רפיח. עוד מעט יוצאים מרפיח, אמרו, רק רפיח! ברגע שנכרוש את רפיח, אין יותר חמאס, אנחנו מביאים את החטופים. טוב, איפה החטופים? איפה החטופים? עכשיו, זה שעכשיו מבצע מדהים, תקשיבי. אין, בוא נגיד, אין סופרלטיב בעולם ש, שיספיק למבצע הזה. הוא מבצע שאני... אני, אחד הדברים שאמרתי אתמול, שאני ככה רואה ושומע קצת על המבצע הזה, שאולי לראשונה מאז אנטבה, מדינת ישראל סוף סוף יוזמת משהו שיש בו יותר תעוזה. מהרגיל, כי עד היום חשיבות ראינו... חשיבות אמירה כול... למצב ארוך ולמורל שלנו. מאוד, מאוד, וראינו, דיברנו על זה. ולמורל של הצד השני, למה אנחנו מסוגלים, ידו ארוכה של צה"ל יכולה להגיע. ואני מברך, ואני מברך, ואני בטוח שכולם, ואני יודע שכולם מברכים, אבל, רגע, אבל, אבל, בואו תקשיבי רגע ל... תקשיבי רגע לאבל. האבל הוא שברור לכולם, שזה היוצא מן הכלל שלא מעיד על הכלל. ברור לכולם שרוב החטופים לא יצליחו לחזור בצורה הזו. אף אחד, ואת יודעת טוב מאוד, שאף אחד במחאה לא יבוא ויפגין נגד מבצע שיחזיר חטופים. אבל הרעיון הוא בסופו של דבר שהעסקה, סליחה, המבצע שהיה אתמול, באיזשהו מקום את שאר החטופים מוריד יותר עמוק לתוך האדמה. גם חמאס אומרת, אנחנו נבצע מהלכים כדי שמבצע כזה לא יקרה שוב. עכשיו, אני אומר עם היכולות המודיעיניות והמבצעיות של שב"כ, של צבא, של ימ"מ, אין מה להגיד, אני, אני רוצה להאמין שהם יצליחו, ואני מתפלל שהם עוד יצליחו אה, יותר, אבל אנחנו מבינים שאת המסה הגדולה של החטופים לא נוכל להחזיר. וכשיושבת ממשלה, הממשלה הזו הבטיחה. מותר לי לבקש מממשלה שהבטיחה לי לבוא ולפרוע את ההבטחות שלה? היא אמרה לחץ צבאי. טוב, אנחנו תשעה חודשים בלחץ צבאי. אני אומר, מה קורה? אנשים מתים, אנשים מתים. חיים פרי חי. יורם דנציג חי. והיום כבר לא. ואלה אנשים שאם אני מבין נכון מבין השורות, אני אומר מאוד בזהירות כי אני לא יודע את כל הפרטים, אבל מבין השורות אפשר להבין שהאנשים האלה נהרגו מאש כוחותינו. מהפצצות במקומות שלא ידענו שהם נמצאים וכולי. אני חלילה לא מאשים, אנחנו במלחמה, אפשר ל... אני, אני מבין, זה מסוכן. אבל אנחנו הורגים את החטופים שלנו. אז אנחנו רוצים עסקה, ואני בטוח, אגב... רגע, אמילי, שנייה, שנייה, שנייה. שתהיה עסקה רק של נשים עכשיו. אמילי, שנייה. את שלומי ואת אלמוג היית משאיר מאחור. לא, אני, אני הייתי משאיר מאחור. אין עסקה כוללת. לא קיימת עסקה כוללת. שמעי, אף אחד לא מסכים לעסקה כוללת. לא הממשלה, הממשלה הזו... לא הממשלה הזו, זה לא ילדתי בכלל. אתה מבין ש... רגע, אמילי, תני לי רגע לענות. הממשלה הזו, זה מדברים על חזרה של תושבי עזה מהדרום לצפון. עכשיו, ברור שמי שמבין קצת את השטח, צריך לעמוד על זה שחזרת תושבים תהיה רק אחרי שאחרון החטופים יהיה בעדינו. אז הם שמו את זה בשלב ראשון. אז זאת אומרת... אם יש ממשלה כזו שאפילו לנהל משא ומתן במזרח התיכון לא יכולה, צריך שיהיה שינוי, שיבוא מישהו שידע לעשות את זה. את מדברת על, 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 על מתווה העסקה שלהם, ואת אומרת, אתם רוצים, זה לא אני רוצה, זה הממשלה הזו, אגב, הממשלה הזו קיבלה בכלל את האופן ה... הזה, את אופן החשיבה הזה, במקום לבוא ולהגיד, רבותיי, אתם רוצים, רוצים סיוע לתוך עזה? אין בעיה. הבאתם חטוף? קבלו משאית. תביאו עוד חטוף? תביאו עוד משאית. לא אני קבעתי את זה, אני אמרתי את זה ב-day one. אז את אומרת, אתם. זה לא אתם, זה הוא. זה הוא והממשלה שלו. זה הוא ובן גביר וסמוטריץ', זו הממשלה. וגנץ, שאתם נדבר עליו. טוב, אז בוא נדבר על גנץ. יאללה, בוא נדבר על גנץ, נעבור ל... אני חושבת שיש מוזיקה, אבל, לפני גנץ. אז בואי נדבר לב למוזיקה. בטח, חייבים. ממה אתה לא מרוצה מגנץ? מה אתה רוצה ממנו? הוא עושה כל מה שהוא יכול. בואו תפקש. אני קשיש מספיק לזכור את שמעון פרס, עליו השלום. עומד מול הציבור שלו ושואל, אני לוזר? וכולם צעקו, כן! אז אם גנץ יום אחד יעמוד מול המחנה שלנו וישאל, אני לוזר? אני אצעק לו בחזרה, כן. מה עכשיו? מה עכשיו? מה עכשיו? תראי, הדרמה, מה תמיד, כן, זה לא מה עכשיו, זה מה תמיד. כן. Uh, הדרמה הגדולה של אתמול, שעוד לא ידענו שהולך להיות uh, מבצע הירואי כזה ומדהים, הדרמה הייתה אמורה להיות דרמה פוליטית, ו... מר גנץ, יחד עם אוסף האנשים שסביבו, היו אמורים בעצם לקום ולעזוב את הממשלה. למה? כי הוא נתן אולטימטום לנתניהו. אגב, אולטימטום של נתניהו לקח, לקח את הנייר ישר. באותו יום זרק את זה לפח, אמר, לך תחפש. והוא אמר, אם עד השמיני לשישי נתניהו לא מקבל את התנאים שלי, אני פורש מהממשלה. ואתמול הייתה אמורה להיות ב-840, לא פחות או יותר, ב-840 בערב מסיבת עיתונאים. עכשיו... יום-יומיים לפני זה, כמובן, אף אחד לא ידע מה הולך להיות, אבל אנחנו בכל זאת חיים במדינת ישראל. אני אמרתי לאנשים, אני ממש לא מהמר ואני נגד זה, אבל אם הייתי צריך להמר ולשים את הכסף שלי על משהו, אני הייתי שם את הכסף על זה שגנץ לא הולך ל ל לעזוב את הממשלה. וכאן אתה מגיע לפרשנות. רגע. האם זה שהוא לא עזב את הממשלה, מדובר באדם אחראי, ממלכתי, דואג ללכידות העם בזמן מלחמה... מדובר בעציץ, ללחמה. מדובר בעציץ, עזבי אותך, נו, תקשיבי. את מסתכלת על הדרך של גנץ מההתחלה. גנץ ניצח בחירות, הוא uh, קיבל מלפיד מתנה. לפיד הלך אחורה במעשה שהפוליטיקה לא מכירה. לפיד אמר, אני מבין שאפשר לקבל יותר קולות אם גנץ יהיה בראש. הלך אחורה, mm -hmm. זה מעשה שלא יעשה בפוליטיקה. הלך אחורה, נתן לגנץ. מה גנץ עשה? מאחורי הגב של חבריו, אחרי שהוא ניצח את הבחירות, הוא ניצח את הבחירות, הוא קיבל יותר. היו לו שלושה שבועות להקים ממשלה. מה הוא עשה? לקח את הקולות שהוא קיבל, הלך לנתניהו, נתן לנתניהו להקים ממשלה. עכשיו, את אומרת, קודם כל בגעת במחנה שלך. אצלכם במחנה, כשהייתה תחושה שמישהו לא בדיוק הלך כמו שהוא הבטיח, היו צעקות עד שהפילו ממשלה. אצלנו, הלך ונתן לנתניהו את הבכורה. נתן לו את הבכורה. מה יצא מזה? כלום ושום דבר. כלום. יש לך נציג שלך בתוך קבינט ה... איזה מכנה? נציג? א', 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 הוא לא נציג שלי, תראי, בסוף, הרי, זה הרי זה האמת היא שגנץ, קודם כלומר אומרים, מחנה שלנו. גנץ הוא לא, הוא לא שלנו, זו הבעיה. הבעיה עם גנץ, גנץ הוא ימין רך. הוא לא מחנה שלנו. אגב, אנחנו, תוך גנץ... כדי שאנחנו מצלמים, מצטלמים, גנץ... באוזניה שהוא מתכוון להצהיר עוד הצהרה ערב, מה הערב, מה ההימור שלך שהולך לקרות הערב? מה, הולך להיות? אתה לא מהמר, אבל נו, לא היית מהמר, היית מהמר. אם ש... הייתי מהמר, הייתי מהמר כן? שהוא הולך לעשות שוב את המעשה הלא נכון. מה זה המעשה הלא נ נכון? זה בוודאי לא לעזוב את הממשלה. הפוך למחנה הפיינשמקרי שלו, שרוצה בדיוק, אבל בדיוק, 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 בדיוק על הסעיפים, אם לא, אז אנחנו הורגים את, את שליחי הציבור. המחנה שאת קוראת הצימי. לו המחנה הפיינשמקרי כן, הזה, חיבק... כן, גם אצלנו יש פיינשמקרים, רגע, אבל רגע, אנחנו לא הולכים ללרוג שליחי ציבור, גם המחנה שלי וגם המחנה שלך. המחנה שלנו, שלנו חיבק, חיבק את בנט הדתי-ימני שעמד בראש ממשלה. זה לא נכון להגיד את זה, חיבקנו את בנט ואת אנשיו, כשהייתה פה ממשלה שעבדה עבור הציבור. ר <רגע, רגע, רגע, שנייה. שנייה. היא אהבך. תראי, אני אביא, תראי, נכון להיום, מי שנראה שמוביל את המחנה הזה, זה יאיר גולן, שהשתדרג... עם חגישה מנדטים. רגע, רגע, שנייה, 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 מוקדם. תראי, גם גנץ היה עם 40 מנדטים, הוא הולך ומדמם אותם בדרך למטה, אז יהיה מישהו שיאסוף את המנדטים האלה. אני חושב שיאיר גולן, אומר באופן אישי, גם מכיר אותו, גילוי נאות, ואני מכיר אותו היטב, האיש הזה ש... שינה משהו, או כמה משואים, במהות שלו. פעם אחת, אני חושב, שבתוך הפוליטיקה הוא התבגר. אני מרשה לעצמי להגיד את זה. הוא התבגר כי בהתחלה, אני חושב שהוא לא לגמרי היה, נגיד, מאופס על, ה, על, ה, על מה מצופה ממנו כמנהיג פוליטי בתוך הדבר הזה. אני חושב שהוא הלך ועשה פיינטיונינג מדהים. הוא הלך ולמד, דבר אחד. דבר שני, האיש הזה, ב באוקטובר, לקח את הרכב הקטן שלו, לקח נשק ונלחם. וזה בעיניי חשוב. למה? כי בסופו של דבר, כשאני בוחר מישהו שינהיג דרך מסוימת, אני מסתכל עליו ושואל, מי האיש? האיש הזה בעיניי הוכיח את עצמו. הוכיח את עצמו, לקח נשק. אני, אני חייב להגיד, אני גם הייתי איתו קצת בקשר ב-7 באוקטובר, כי התקשרו אליי משפחות ואני הפניתי אותו, האיש הזה הציל חיים. הציל חיים. כשהייתה פה ממשלה לא מתפקדת, הוא הציל חיים. זה בעיניי המבחן הכי גדול שיכול פוליטיקאי אה, להוכיח את אני עצמו. אני אגיד את ראשות הממשלה, הוא לא יביא. תהיה ריאלי. אני... אם אתה מ... בריאל פוליטיק, אתה תצטרך לקבל עוד גן. אני או אגיד שוב מה שכבר על גנט... לדעתי אמרתי פה בתוכנית. אני מסתכל על, ה... על המפה הפוליטית, אני לא הולך ראש בקיר, אני מבין ואני רואה מה קורה מולי, ובסופו של דבר, אני אומר, המחנה שלנו, נניח שהמחנה שלנו ש... שווה רק חמישה מנדטים, יכול להיות, יכול להיות. אני אומר לפחות שהחמישה מנדטים האלה יהיו בהובלה של מישהו כמוהו, ולא מישהי, נגיד, כמו אה, מרב מיכאלי, שבעיניי הלכה ועשתה מעשה. של שבר בתוך המחנה, שהיא אחרי... וגם אחרי זה לא הייתה מוכנה לקבל אחריות, וגם היום, היא עדיין בתוך המערכת הפוליטית ואתה לא שומעת ממנה. אז אני אומר, אני מסתכל, אני... <גונן> אלה להתחק, אנשים... גונן, אתה כל כך מזכיר לי את חבריי המתנחלים, שאף פעם לא מרוצים מהמנהיגים שלהם, שתמיד יורים בשליחי הציבור, שתמיד כועסים על מה שהם עשו. אבל ש... זה מוזר שאת אומרת את זה. ממש <גונן> דומה. מוזר שאת אומרת את זה? כי אנחנו אומרים כל הזמן שהימין יודע לחבק את המנהיגים שלו, ואנחנו כל הזמן לא, באמת לא, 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 הולכים... לא, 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 אנחנו לא, לא. זה לא אנחנו, מה ככה? זה, ירינו בראש לאפי איתם, ל... אה... נו, איך קוראים לחמוד הזה מ... זה מיכולות חלוצה, שהיה ראש מכינה... הרב פרץ, אה, כל מי שהיה ראש המפד"ל בשלושה העשורים האחרונים, ראש הבית היהודי, בנט כמובן, שעבר פיחות. אתה יודע, כל אחד, אנחנו עכשיו בתחרות מי יותר מסכן. כן, אנחנו מסכנים. כן, כולנו עם מנהיגים. הנה מוזיקה. יאללה. מה קורה, גונן? <אח> מה קורה? ספר לי. <אח> מה קורה? <אח> אני... <אח> <אח> נושא שמעולם לא דיברתי עליו בתוכנית, וזה המשטרה התפוררה לחלוטין. זה פשוט, אני אגיד לך, האמת, זה מפחיד לראות את זה. אני נמצא ברחוב, אני רואה את, ה... את התהליכים האלה. מה שקורה... בתקופת עומר בר-לב הייתה פה משטרה מדהימה, בשומר חומות, ששרפו פה את הרחובות שלנו, הייתה משטרה מתפקדת, שפרצו לי לבית בשנת 2021, הייתה אחלה משטרה, כן? אני לפחות, כן, אין הנחתום מעיד על עיסתו, אבל אני לא חושב שהיה מישהו שתקף את עומר בר-לב כשר לביטחון לאומי יותר ממה שאני תקפתי, ועדיין, כשאני מסתכל על מה שקורה היום, אני קצת כועס על עצמי ואומר, אני מתגעגע לעומר בר-לב, למרות כל, נגיד, החולשות שלו. משום שתראי, באמת אני אומר רגע, אין משטרה, וזה משהו שצריך להדאיג אותך כמו שהוא, צריך לה, כמו שהוא מאוד מדאיג אותי. תראי, אתמול, סתם דוגמה קטנה, הייתה הפגנה. המתחם של קפלן, אוקיי, מאזור אה, הקריה והלאה, הוא מתחם רואים סגור. עכשיו, כן, את עכשיו רואים את פה את התקיפה שלי, שתכף נדבר עליה. זה מתחם סגור, חסום על ידי המשטרה. הם מביאים משאיות אזרחיות שהם שוכרים בכסף, חוסמים את כל האזור, האזור חסום. ואז בתוך המתחם הסגור הזה, הם מתחילים להביא פרשים ומכתזיות. עכשיו, זאת אומרת, הם אומרים שיש הפרת סדר. זאת אומרת, איזה הפרת סדר? המקום חסום. אין יוצא ואין בא. אנחנו בתוך כלוב של משאיות, הכל חסום, והם הולכים ומשתלחים בנו. זה דבר אחד. דבר שני, הם שמים את הרכב, הם מביאו אוטובוס, כי הם כבר ידעו מראש שהם הולכים לעצור. הם ידעו מראש שכבר תהיה הפרת סדר, והם הולכים לעצור, כמו שהם באמת עצרו, בסופו של דבר יותר מ-30 אה, אה, מפגינות ומפגינים. הם שמים את האוטובוס, במקום שבו עומדת הפגנת כמה פעילים, ביביסטים, באמת אנשים, תראי, בהתנהגות, רפש אנושי, אני, אני לא יכול להגיד משהו אחר. אמרו לי, הייתי, הסתובבתי שם בתוך ההפגנה, ואמרו לי, תקשיב, לוקחים את המפגינים, כל מפגין שעובר, לוקחים אותו דרך ההפגנה של פעילי הימין, הם מקללים ויורקים עליו, ואז מכניסים אותו לאוטובוס. מה שעושים, מסדר בושה. לאנשים שנעצרים. רצתי לשם יחד עם חברת הכנסת נעמה לזימי, לראות. מגיעה נעמה לזימי, מקללים אותה, מטרידים אותה מינית בצורה בוטה, והייתי לידה, ירקו עליה ועליי. אני ניגש לבחור שירק עלינו. אני אומר לו, תגיד, למה אתה יורק? ירק לי לפרצוף, למה אתה יורק? התחילה מהומה מסביב של הביביסטים, כאלה שבועטים בי מאחורה, כאלה שבועטים בי מקדימה. והשוטרים מה עושים? את מי הם... למי הם מקפלים ידיים ומזיזים אותו? זה אתה? זה אני, כן. אני חטפתי יריקות, מכות, השוטרים רואים שמכים אותי, שיורקים על חברת כנסת, שמקללים אותה, שמטרידים אותה מינית, ואגב, עיתונאי... מה שהם עושים זה מפרידים בין הניצים. לא, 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 הם תפסו אותי, הם תפסו אותי כמו שתופסים עבריין, עיקמו לי את הידיים ולקחו אותי הצידה. אמרתם, אני העבריין פה? אני העבריין? יש uh, שיחה שהוקלטה uh, בין אחד השוטרים שם לעיתונאי שצילם. הוא אומר, אם תמשיך לצלם פה, ידקרו אותך, אני לא יכול uh, לערוב אשמך. כלומר, הם יודעים שהאנשים האלה מסוכנים, הם לא עושים להם כלום, אבל uh, 30 מפגינים, יותר מ-30 מפגינים, הם עצרו על שטויות, ועד שבע בבוקר כולם שוחררו הביתה. אז, את אומרת, תקשיבי, אני אומר שוב, אין לי בעיה עם משטרה שקובעת איזה... אמת מידה uh, אחידה. אמת מידה אחידה, ופועלת באופן עיוור. בין כל הצדדים, כל מי שלא בתוך אמת המידה הזו, אחרי זה אפשר להתווכח אם, אם הם שרטטו את הקו נכון או לא נכון, זו שאלה אחרת משפטית, היא לא מעניינת. אבל אני אגיד לך משהו, וגם הייתי בתחנה, השוטרים שונאים אותנו. השוטרים שונאים אותנו, חלקם, חלקם הם אנשים שאו שהם לובשי מדים ושונאים אותנו, או שבדיוק אותם אנשים זה אלה שעומדים שם, יורקים ומקללים אותנו. צר לי להגיד את זה, אבל זה, זה בדיוק מה שהיה. פשוט... הרס מוחלט של המשטרה, ואני אומר את זה בכאב, כי בסופו של דבר... זה לי מאוד כואב לשמוע את זה, ואני מצטערת שעברת את החוויה הזאת, ואני רק רוצה שאתה תאמין לי כשאני אומרת לך שאנשים מהסוג שלי מגיעים לבית המשפט ומרגישים שהשופטים שונאים אותנו. השופטים שונאים אותנו, את אנשי ארץ ישראל. אני לא יודע... זו חוויה מאוד קשה שהגורם המאוד מאוד חזק שונא אותך. אני לא יודע מתי היית פעם מכונה בבית משפט. זה... אני חושב במובן הזה, ושוב, אני כמובן, החוויה הסובייקטיבית, אני לא יכול... אני לא יכול לבוא ולבקר אותה, את החוויה הסובייקטיבית שלך, אבל אני, אני מסתובב הרבה בבתי משפט, אני חושב שבית משפט לטוב ולרע מאוד שינה את פניו בשנים האחרונות. היו הרבה שינויים, אני חושב שחלקם לא טובים, יש לי ביקורת עליהם, אבל אני חושב שבית משפט שאת תפגשי היום, אם תסתובבו שם, אני מאחל לך שלא, אה, הוא בית משפט שונה ממה שאת מדברת עליו, אולי על תקופה אחרת ש, שהייתה תחושה כזו, וגם אז, אני, שוב, אני לא בטוח... שהרגשה הסובייקטיבית היא נכונה לגבי בית משפט, אבל אני שוב, אני לא יכול להתווכח עם זה, אבל בית משפט, גם בית משפט השתנה, אני לא יודע אם לטובה. אני לא יודע אם לטובה. טוב, אז הנה הסיפור האישי שלי. אה, אנחנו נראה עכשיו תמונה. זה אבי מכסה בינומה את נועה. נועה היא חברה שלי שהתחתנה בפרק ב' ביום חמישי שעבר, ואני ממש רציתי להגיע לחתונה הזאת. הם התחתנו ברמת ישי, ואני נורא נורא שמחתי, כי אני נורא אהבת את נועה, אבל אני לא הצלחתי להגיע לחתונה. למה לא הצלחתי להגיע לחתונה? כי במשך שלוש שעות אני הייתי בפקקים מירושלים והצלחתי להגיע עד כפר סבא בעודי מנסה להגיע לרמת ישי והווייז. אתה מכיר את הדבר המעצבן הזה שהוא רק מעדכן? בוא, זה קופץ לך בעוד רבע שעה. או מעדכן ועוד רבע שעה. ואז אני נתקעתי, הנה, למה אנחנו רואים את מירי רגב? למה אנחנו רואים דירי רגב? כי במקום שאת רואה פקקים, היא רואה מחלופים. יהלומים. היא רואה יהלומים, היא רואה יהלומים. אני לא יהלום, והמדינה שלנו, ברגע שנתעורר מהמלחמה הנוראית הזאת, המחרידה שאנחנו נמצאים בתוכה, אני נתעורר מהסרט הרע הזה. אנחנו נתעורר למדינה שהשירות הציבורי שלה הוא ברמה של הודו. גם התשתיות והפקקים והאפשרות לנוע ממקום למקום. אני ניסיתי, באמת שניסיתי, להגיע לחתונה של נועה ואבי. במשך שלוש שעות הגעתי מירושלים עד כפר סבא. זה מה <תרופ. אם> אני הגעתי עם הבן שלי לבית חולים, התור, רק לאיזו ביקורת במרפאה אורתופדית, התור לתת לפקידה את ההתחייבות היה תור של שעתיים, כן? לקחנו מספר מהמכונה רק כדי להגיע למזכירה, לא כדי להגיע לרופא, זה היה עוד שעתיים. השירות הציבורי שלנו, yes. ה השירותים שהאזרח מקבל, הם ברמה של מדינת עולם שלישי. וזה גם בגלל שהפוליטיקאים שלנו עסוקים בשטויות, זה גם בגלל שהמדינה שלנו, משאבים רבים הולכים על ביטחון, אבל זו הטענה שאנחנו רגילים לשמוע. מה שנחשף בזכות התחקיר המצוין של דרוקר, זה שיש גם תעדוף של פוליטיקאים, שפשוט מודדים את השירות לאזרח, לפי הקרבה של האזרח לצלחת ולנאמנות המפלגתית. לא, זה מטורף. אפילו לא נאמנות לדרך, אתה יודע מה? נאמנות מפלגתית, ממש ככה. אז אני מתנצלת בפני נועה ואבי שלא הגעתי לחתונה שלהם. ואני רוצה להזכיר לנו שאנחנו יום אחד נסיים את המלחמה הזאת ונתעורר בוקר אחד אחר כך ולא יהיה לנו אה, אפשרות לחנך את הילדים שלנו בצורה נורמלית כי יהיו 40 ילדים בכיתה ולא יהיה לנו אפשרות לקבל אה, תור נורמלי לרופא אור או לאורתופד ולא נוכל להגיע ממקום למקום כי המדינה פקוקה והתשתיות ישנות. וצריך לצד החיים עצמם, מה שאמר נתניהו, לצד האיום האיראני וכל האיומים הגדולים צריכים נבחרי ציבור שיודעים לנהל את המדינה הזאת בניקיון כפיים ובאהבה אמיתית למה שהם עושים, ולא בפוליטיקה קטנה. יש פרויקט שאני רוצה לספר לך עליו בקצרה, של התנועה לחופש המידע. הם פתחו תיבת מייל מאובטחת בצורה מאוד מאוד חזקה, שבחור בשם רן ברזיק, שעזר להם להכין את הדבר הזה. והתיבה הזו נועדה לאנשי השירות הציבורי... לדיווח אנונימי. לדיווח אנונימי על מה שקורה. הם עושים... פרויקט פשוט מדהים. שרק תגיד, מובטח להם שלא יאונה להם כל פעם, ולא ייחשף שמה, בוודאי, ולא ייחשף לא שמה, ולא ייחשף שמה, ושום, שום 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 ושום, ושום דבר. הם התחילו את הפרויקט הזה, הם מקבלים הרבה מאוד פניות, זה ככה בתהליך התחלתי, אני עוד לא יודע מה, מה... הם העלו בחכתם, אבל אני קורא לאנשי השירות הציבורי לא לשתוק, לא לשתוק, ולא לתת לשירות הציבורי להידרדר לאן שהוא מידרדר לבוא. ו... לפחות לתנועה לחופש המידע, להעביר מידע, הם ישמרו על המידע הזה, אף אחד לא יכול להיחשף למידע הזה, כדי שלפחות נדע, כי אני, אגב, גם שואל את עצמי, במיוחד אחרי התחקיר של דרוקר, ואני חושב שמוטי גילת כתב על זה היום בהארץ, הוא אומר, אוקיי, אז היה תחקיר של דרוקר, נפתחה חקירה, עשו משהו עם הדבר הזה? האם יש היום גופי אכיפה, פרקליטות, משטרה, שבכלל מטפלים בדבר הזה? ואני לא בטוח שהתשובה היא כן. זו בעיה גדולה. טוב. מזל טוב נועה וא� <laughs> מזל <laughs> טוב, בטח, מזל בזה. טוב. כן. Uh, זהו, יש עוד תביעה uh, uh, קטנ, קטנה. Uh, יצאתי ממילואים ביום רביעי, אני עושה מילואים. כן. וסיימתי כן. את המילואים, יצאתי ככה, אני עושה את המילואים בחיפה, אני הולך ברגל לרכבת, אפרופו הפקקים, זה מאוד נוח להגיע לחיפה ברכבת, uh, ואני מחכה לרכבת בתחנה, פותח את הטלפון שלי, וואי, מה על השיחות? ו... הודעות וזה, אחד החברים שלי כתב לי, אל תדאג, אנחנו נעזור לכם עם התביעה וזה. אמרתי, אוקיי, יש תביעה. לא יודעת על מה הוא מדבר. ככה, הכל נשפך עליי, מסתבר שיש אדם לא כל כך עסוק במדינת ישראל, קוראים לו בנימין נתניהו. בנימין נתניהו... בזמן שהוא אמור להתעסק עם הדברים החשובים באמת. יש פה מלחמה בדרום, ויש מלחמה בצפון, ויש מלחמה ביהודה ושומרון, ויש חותים ושמוטים, וזה. נורא חשוב, צייצן טוויטר שכתב עליו משהו מעליב. הצ... כן. צייצן הטוויטר, <laughs> גונן בן יצחק, <laughs> קרא <laughs> לו, פרופסור, כן, <laughs> קרא לו, לגלות את מצבו הבריאותי האמיתי, כי מסובבות שמועות על, על מצבו. איחלתי לו בריאות, אבל אמרתי, אני חושב שמן הראוי שאדם שמנהל פה מלחמה, נדע מה מצבו. הוא... מצה נכון להגיש נגדי ונגד העיתונאי אורי מזגה ובן כספי, העיתונאים אורי מזגה ובן כספית, תביעת לשון הרע. אני אומר, בחייאת רבאק, כאילו בזה אתה מתעסק. ואז התגלה שהשמאלנים דווקא יושבים יפה מאוד, כי כשאתה גייסת כסף, כשאני גייסתי הדסטארט על זה שפיטרו אותי מעיתון מסוים בגלל שלא תמכתי בראש, אני הצלחתי לגייס 130 אלף שקל להוצאת ספר. אתה אה, פחדת מפחד מהתממשותה של התביעה וגייסת בתוך כמה שעות? לא, מתוך אה, יומיים, יומיים וחצי. מתוך יומיים וחצי גייסת מיליון שקלים. מה שאומר שאו שהשמאל מגויס יותר וחברי יותר, או שיש לו יותר כסף מאשר בימין. אין לי תשובה. טוב, זהו, אנחנו <ע> בעצם uh, סיימנו. כן, אז אנחנו uh, סיימנו. תודה רבה, אמילי, תודה רבה לצופות ולצופים, ותודה מיוחדת לשותפות ולשותפים שלנו. הערוץ הזה קיים באמת רק בזכותכם. Uh, ומילה אחת uh, למקבלי ההחלטות. תחזירו את כולם הביתה עכשיו. נגמר להם האוויר, נגמר להם הזמן. זו חובתכם המוסרית, וזה המינימום שנדרש מכם. החטופים שחזרו מעזה אמרו שההפגנות נתנו להם כוח. הם ראו שאנחנו לא מוותרים עליהם, אנחנו לא מוותרים עליהם, אנחנו רוצים אותם בבית. ואני אומר למשפחות של החטופים והחטופות, אנחנו איתכם, אתם לא לבד, ואני באמת מקווה שהם בקרוב יגיעו הביתה. הלב גם עם משפחת ג'אן, שהאבא נפטר. נורא, נורא, זה סיפור. וגם עם משפחת ארגמני, שטרגדיה לצד. כן. תודה רבה לכם. תודה.